צהריים טובים לכולם. לפני שאני מכריז על פתיחת הכנס השנתי התשיעי של המכון למחקרי ביטחון לאומי, שמתנהל השנה, כפי שראיתם, בסימן של שינוי כללי המשחק בסביבה האזורית העולמית, ולצערי גם בסביבה הפנימית של ישראל, אני מבקש לציין את האווירה האחורה שבה מתחיל הכנס, ולא בגלל מזג האוויר שגם הוא לא מראה פנים, אלא בשל סדרת פיגועי הטרור של היומיים האחרונים, שממחישה לנו הסדרה הזאת, שאנחנו נמצאים בתקופה של טרור מתמשך. נעסוק בכנס בסוגיה הזאת, ואני לא רוצה להיכנס עכשיו לדיון האם מדובר באינטיפאדה מתמשכת או לא, אבל אנחנו צריכים לדעת שזו תופעה ייחודית, חדשה, כי בעיקר מונעת על ידי בודדים, ולכן גם קשה לנו למצוא פתרון מיידי לתופעת הטרור של החודשים האחרונים. אני רוצה גם לנצל את ההזדמנות ולהביע תנחומים למשפחתה של דפנה מאיר, זיכרונה לברכה, ואיחולי החלמה על הפצועים של הימים האחרונים. אבל צריך להמשיך. אנחנו צריכים להמשיך בשגרה, ולכן נמשיך בתכנון הכנס כפי שהגינו ועשינו מלכתחילה. והכנס השנתי שלנו עומד בסימן של הערכה אסטרטגית לישראל, מתוך רצון לחפש פתרונות ולא רק הסברים, לעורר חשיבה יצירתית על אודות הדרכים שבהן על מדינת ישראל להתמודד עם האתגרים שעומדים בפניה. אז אני מקווה שיהיה כנס מעניין ומוצלח לכולם, ואני מאוד מעריך את הבאים לכנס. השנה יש לנו ביקוש חסר תקדים, ואני מקווה שנצליח להכניס את כל אלה שבאמת רוצים לבוא ולשמוע וללמוד, ואולי אפילו גם להשתתף ולעזור לנו לגבש אסטרטגיה חדשה למדינת ישראל. אז שיהיה בהצלחה לכולם. אני מבקש להזמין ראשון את יושב ראש הוועד המנהל של המכון למחקרי ביטחון לאומי, מר פרנק לאוי, לשאת דברי פתיחה לכנס. בבקשה. קהל נכבד, צהריים טובים. אני שמח לפתוח את הכנס התשיעי של המכון למחקרי ביטחון לאומי. למרות שאני גר באוסטרליה, אני ציוני, אני אוהב את מדינת ישראל ודואג לעתידה. ב-50 השנים מאז שלחמתי כאן במלחמת השחרור, מדינת ישראל הפכה חזקה יותר, רכשה ידידים והגיעה לשלום עם אויבים, אולם בעשור האחרון אנו מאבדים ידידים ורואים סביבנו אויבים חדשים. קיוויתי שהמנהיגות בישראל תדע, כפי שידע בעבר, להתמודד עם מצבים מורכבים ואיומים. קיוויתי שהמדינות של הממשלה מוביל לשימורה של ישראל מדינה יהודית, דמוקרטית ופתוחה שמהווה אור לגויים, לדאבוני, זה לא המצב. אני מקווה שמדיניות אחרת שהמכון שלנו מציע תוכל להחזיר את ישראל לעמדת יתרון אסטרטגית ומוסרית. חשוב שישראל תוכל למצוא ידידים חדשים, לשקם את הברית עם ידידים ותיקים, להפוך אויבים לשכנות טובים. אפשר לעשות זאת משום שבנוסף לאיומים לאתגרים, יש מסביבנו הזדמנויות רבות. אתגר חשוב העומד לפני ישראל בימים אלה זו הצירת ההסתה החריפה נגד המדינה המתנהלת בעולם כולו ואף מדינות המערב. אין ספק שגם בתחום המאבק ב-BDS המכון יוכל לתרום על בסיס הידוע הרב של אנשיו. כמו בכל שנה, אני רוצה להודות לאורחינו הדוברים מחוץ לארץ שעשו כל הדרך לישראל כדי להשתתף בכנס החשוב הזה. תודה רבה ומיוחדת לחברות וחברים התומכים במכון. חבר הנאמנים הבינלאומי וחבר הנאמנים הישראלי, שבלי תמיכתם המכון לא יכול היה להגיע להישגים המרשמים שלו.
יש לנו את הזכות לקיים שיתפות הדוקה עם האוניברסיטה תל אביב והנשיא שלה, פרופסור קלפטה. תודה רבה גם לחוקרי המכון ואנשיו בהובלת אלוף עמוס ידלין ושני הסגנים שלו, תת אלוף אודי דקל וגברת אורלי הירדני. אני גאה להיות היושב ראש של INSS ומשוכנע שהוא יעשה את ההבדל בדרך שבע תלך מדינת ישראל, תלך מדינת ישראל בשנים הבאות. מאחל לכולנו כנס מוצלח ומעניין. תודה רבה. ראש המטה הכללי, רב אלוף גדי אייזנקוט, מר פרנק לואי, חברי הוועד המנהל, חבר הנאמנים הבינלאומי בראשות ג'ון ג'קובסון, חבר הנאמנים הישראלי בהובלת פיני כהן, עמיתי להנהלת המכון, החוקרים, החוקרות, מכובדי כולם, צהריים טובים. כנס זה של המכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS, יעסוק בהערכת המצב האסטרטגית של מדינת ישראל. Israeli State of the Union. כנס זה יהיה הערכת מצב המשלבת את הבנת התהליכים סביבנו, את הכוונות והיכולות של אויבינו ושל ידידינו, ומעבר לכך, המלצות למדיניות חוץ וביטחון בכל התחומים ושילובם לאסטרטגיית על לישראל. בפרוס השנה האזרחית החדשה, נחוץ יותר מתמיד תהליך חשיבה מעמיק על האופק האסטרטגי אליו מדינת ישראל מתקדמת או לא מתקדמת. בתקופה הבאה המזרח התיכון עובר שינויים דרמטיים ותהליכים שלא ראה כמותם זה 100 שנים, כאשר גבולות בין מדינות נמחקים, המדינות נחלשות או מתפרקות, וארגוני טרור ממלאים את החלל. חשוב לזהות לא רק את האיומים, אלא גם את ההזדמנויות. בימים בהם הושלמה עסקת גרעין, כן, עסקת גרעין בעייתית, חשוב שנצביע על הדרכים ליישם מדיניות הרותמת את בעלת בריתנו, ארצות הברית, להסכמות והתחייבויות לקדם יחד עם ישראל בטווח הארוך, שהוא הטווח המסוכן בעסקה, את ניהול הסיכונים הנגזרים ממנה, ולא להתמקד במערכה דיפלומטית על בעלת בריתנו. בעידן בו מעמדה הבינלאומי של ישראל בשפל, שמחרימיה ויוזמי הסנקציות נגדה מרימים את ראשם, נדרשת הבחנה מהי אנטישמיות טהורה ואי הכרה מקוממת בזכותו של העם היהודי למדינה משלו, והיכן קיים גרעין של אמת שמחייב אותנו לשינוי במדיניות הישראלית. רק כך נוכל לשלול מאויבינו את עקרי הטיעונים בהם הם מזינים את ה-BDS. בעידן בו תהליך השלום תקוע, וכן, אני שייך לאלה שחושבים שהוא תקוע בעיקר בגלל הפלסטינים, שיצאו גם למסע טרור מחודש, צריך לדעת איך לשלול מהפלסטינים את הווטו על התהליך שיוביל אותנו למדינה שאנחנו רוצים, יהודית, דמוקרטית, בטוחה וצודקת. בעידן בו החשיבה והתכנון המדיניים בישראל מכוונים הכי גבוה לחדשות של 8, בעידן בו התדמיות והדימויים לפעמים חזקים מהעובדות, נדרש מישהו שיחשוב על הראייה ארוכת הטווח. בעידן בו גופי הערכה במבוכה, המטה לביטחון לאומי לא מאויש, נדרשים תהליכי חשיבה עמוקים במכוני המחקר על מנת לשרת את הציבור ואת גופי הממשל ולמלא את הוואקום. בימים בהם שיקולים פוליטיים ומפלגתיים מקבלים משקל מרכזי ומכריע, נדרש בישראל גוף מחקר בלתי תלוי ועם מפלגתי. בעידן בו הסטטוס קוו הוא ברירת המחדל המועדפת על ידי הממשלה, נדרשת מדיניות פרואקטיבית ויוזמת. הכנס התשיעי של ה-INSS שאנו פותחים היום יציג למשתתפים בו ולציבור הישראלי את התובנות הגיאופוליטיות על חוקי המשחק המשתנים לנגד עינינו, שמאלצים אותנו, וטוב שכך, להציב חלופות מדיניות אחרות
ולגבש אסטרטגיית על אחרת למדינת ישראל. בכנס אנחנו מארחים את טובי המוחות והחושבים אסטרטגית בארץ ובעולם. אנשי מקצוע המובילים בתחומם, מומחים בעלי ניסיון מדיני וביטחוני מהארץ ומהעולם. אנחנו נראה אושר רב של זוויות ראייה בכנס, וכל אחד ואחד יצביע על הכיוון שאליו נכון ללכת. לבסוף נגבש את זה לחבילה אחת של פרשנות שונה ועדכנית לתפיסות מדיניות וביטחוניות. אני רוצה להודות לכל מי שהכין את הכנס, לכל אלה שלקחו חלק. הרשימה ארוכה, אני לא אגיע אליה עכשיו. אבל אני חייב לציין שלולי שני סגניי, אודי דקל ואורלי הירדני, והיכולת המיוחדת של מנהלת הכנס, דוקטור לירן אנטאבי, לא הייתי יכול להבטיח לכם את הכנס הטוב שעומד לפנינו. אני אינני שייך למי שמספיד את מדינת ישראל וחושב שהיא נוסעת להתנגש בקיר. אני שייך למי שמאמין שישראל היא מדינה נפלאה, יוצאת דופן, נס היסטורי, מדינה חזקה מאוד צבאית, עם פוטנציאל אנושי יוצא דופן, עם יכולת להתחדש ולהמציא, משובצת באנשים שיודעים לעבוד ביחד בצוות, כאשר מישהו מראה להם את המטרה, ויודעת להשיג הישגים שנראים במבט ראשון בלתי אפשריים, ויודעת להפיל לפסגות שנראות שאינן ניתנות לטיפוס. חשבנו שהשלום עם מצרים וירדן בלתי אפשרי, ולמרות זאת הגענו לשלום עם הגדולה במדינות ערב ועם השכנה בעלת הגבול הארוך ביותר עימן. חשבנו שהגעה להכנסה לנפש של 35,000 דולר אינה אפשרית במדינה שנמצאת במדבר ללא אוצרות טבע, והנה אנחנו שם. חשבנו שהמים במדינתנו היבשה לא יספיקו לצרכינו. לא זאת בלבד שאנו מתפילים היום יותר ממה שאנחנו צריכים, אנו מעבירים כמויות מים גדולות לשכנינו. חשבנו בתקופה שהייתי סטודנט לכלכלה שמאזן מסחרי חיובי עבור ישראל הוא חלום באספמיה, ועל דולר לעולם יהיה המטבע המועדף על השקל. אנו כעת עם יתרות מטבע אדירות, והשקל הוא מטבע יציב וחזק. אנו חיים במדינה עם תעשיית הייטק מהמובילות בעולם, כבר אמרתי, עם הצבא החזק ביותר במזרח התיכון, עם חקלאות מודרנית ומתקדמת, עם מוסדות מחקר מובילים, אוניברסיטאות מצוינות, ואפילו קצת שדות גז. נכון, יש לנו בהחלט לאן להשתפר ולאן להתקדם. אנחנו לא מספיק טובים במערכת החינוך, אנחנו לא מספיק טובים במערכת הבריאות, אנחנו לא משלבים מספיק את הציבור הערבי בחברה הישראלית, ישנם פערים בלתי נסבלים בין עשירים לעניים, יש שחיתות, וגם לא הגענו להסדר עם שכנינו הפלסטיני. אבל אני מציע שאי השגת היעדים האלה לא ירפו את ידינו. להפך, אני מציע שניפרד מאסטרטגיה של הפחדות, שניפרד מאסטרטגיה של כיתורים, שניפרד מאסטרטגיה של השמצות, ונמצא לנו בסיס אחר לתוכנית העבודה. אתגר המפתח עבורנו הוא היכולת להבחין מה מלקחי העבר וההיסטוריה רלוונטי גם היום, ומה חדש, שונה ולא רלוונטי בעשור השני של המאה ה-21. איזה לקחים וטראומות היסטוריות נכון לאפסן על מדפי ההיסטוריה? כי חוקי המשחק השתנו. נתאים את עצמנו לאתגרי הזמן, לכוחות צבאיים היברידיים, לעוצמה רכה שאפקטיבית לפעמים יותר מפצצות, לשינויים דמוגרפיים ואקלימיים ולשינויים טכנולוגיים מהירים המשפיעים על כל ממד בחיינו. ואסיים באמירה שמתוך העוצמה הייחודית שלנו, הישראלים, ולא מתוך פחדינו, מתוך הביטחון ביכולות שלנו, ולא מתוך הסיוטים שלנו, הכרחי שנחזור לעצב את העתיד. כי הציונות תמיד חלמה על עתיד שנראה בלתי אפשרי. היא חתרה להשיג אותו ואף הצליחה. גם בדורנו אנו יכולים. תודה רבה.